Happy birthday to you. Happy birthday to Yehuda. Happy birthday to Yehuda. Happy birthday to you. ויהודה יהודה בשלום יהודה יהודה יא יהודה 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 יא יהודה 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 יא יהודה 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 יא יהודה יהודה יא יהודה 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 יא יהודה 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 יא יהודה תן לו במה נשמע תן לו ברוך הבא תן לו ביהודה ויהודה יהודה בשלום יהודה יהודה יא יהודה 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 יא יהודה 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 יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליהודה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליהודה. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת ליהודה. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת ליהודה.